אוקיי. ויהי ערב, איפה הקודם היין, נמזוג התירוש, נמזוג את התירוש. איזה צריך לעמוד? עמידה קטנה את המים. בחג. אמן, המים. יש הרבה תירוש. תירוש. רשת. כן, סגור. יא. וואי, אוקיי. כאן הרבה. ויהי ערב. ויהי בוקר. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום השישי, ויחולו השמיים וארץ וכל צבא ויכל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישבות ביום השביעי במקום אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת במקום מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות, סברי מרונה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם בורא פרי יגב, ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר בחר בנו מגולם, ורום עמנו מכל לשון וקידשנו מצוותיו ותיתן לו אדוני אלוהינו באהבה. מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון את יום השבת הזה, את יום חג הסוכות הזה, זמן שמחתנו. במקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת אותנו, קידשת כל עמים, ומועדי קודשך בשמחה, בששון ובכיף. הנחלתנו, ברוך אתה אדוני מקדש השבת, ישראל והזמנים, ברוך אתה אדוני מלך העולם, אשר היה שהחיינו וקיימנו והגיענו בזמן הזה. אמן. עוז צור ישועת. היום לא פסח היום. בפסח שרים את מעצור, היום לא פסח. מזל טוב גם ליום ההולדת שלך, שלך חג כל החיים שלך. גדול. מזל טוב ארז. מזל טוב. הצלחה. הצלחה. מזל טוב. בריאות. ושירבו ימים כאלה. אמן ואמן. אופטימיות שתשרור תמיד בתוך תוכנו. כל הכבוד. אמן. אל drink for that. אולי נסתכל על הכוס שלי? הנה, שלי ברוך כבר אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המוציא לחם מן הארץ. אמן. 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 זו הפיתה שאת אוהבת. לא חשוב. טעים. טעים. מאוד טעים. אני לא רוצה ארז. עם מלח. נכון. לא, זה רק אני נוגע בזה, זה לא ממש. ראיתי? ומיכלוש. אמא? יולה. מאיה. תקרא לנו את הסיפור ואחרונה חביבה, כן. ואת מצטערת, לא? לא, אבל לא. אוקיי, אז הנה בבקשה. לא תחליטי מה את עושה, זהו זה. ככה. אוקיי, טוב, דקה. אבל אני לא רוצה.